כבר באמת חשוב. אני בקושי רואה אותו, נקודה. לא רואים אותו. רואו אותו עד כדי. כן, אה? לא, אני לא רואה פה. אתה חושב שאני רואה אותו, אה? בסדר, כן. כן, איפה פה? תתחיל להסיע? לאט, אתה אי אפשר, זה הכי לאט. עכשיו תסיע. זהו, הוא נותן מכות לחופה, סתכל, הוא נותן פליקים לחופה. סובב אותו לפה, בוא לפה. רגע, אני מנסה, זה קשה. אני מסתובב לבד, לא יודע? מסתובב לי הראש כבר. וואי וואי. יאללה.